הבאתי לכם דג בורי, דג טרי שתחנו בשבילי בחנות, הבאתי את זה הביתה, יש לי בערך קילו וחצי פה, וזה מספיק לכ-18-20 קציצות, תלוי כמה עבה עושים אותה. עכשיו אני מוסיפה לזה תרובת של עשבי טיבול. אתם יכולים להוסיף נאנה, כוסברה, פטרוזיליה, בזיליקום. אני עובבתי את זה פה, אני אוסיף את זה. לא יותר דק, אבל לא שזה יהיה מימי. ואני גם מוסיפה בצל אדום, ושאו, בוא נגיד, לא צריך את הכוס השלימה, אבל בערך בצל בינוני. אדום בינוני, פלפל. אני אישית אוהבת פלפל גרוס ולא טחון, ומלח, ואני אוהבת מלח אטלנטי. אפשר לשים מלח רגיל, אבל אני חושבת שזה גם יותר בריא וגם מוסיף יותר טעם. זה בערך לקילו וחצי, זה בערך שתי כפיות של מלח. כפית וחצי, שניים. אוקיי. ואיזה 3 כפות של שמן זית. עכשיו, אמא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה פה, אז היא הייתה צועקת עליי לא להשתמש בידיים, לערבב, אבל לדעתי זה הכי טוב. פשוט מערבב את זה בצורה הכי אחידה. זה מה שנקרא בישול עם כל הלב. כן, נכון. זהו, זה בעצם כל מה שצריך לעשות. עכשיו, מה, כשאני מכינה את הקציצות, מה שאני עושה זה שאני שמה קרית עם מים קרים לידי. למה? כי ככה זה יותר קל ליצור אותם, זה לא נדבק כל כך לידיים. זהו. ואני שמה אותם, נשים קצת שמן על הצלחת, כי אנחנו נקרר את הדגים, זה עוד פטנט. אחרי שנעשה את כל הקציצות, נשים אותם במקרר, על מנת שהם יהיו יותר יציבים, ואז לא ייפורו בתיגון. אפשר לעשות אותם קטנים ועדינים, אפשר לעשות אותם קצת יותר שמינים. עכשיו אני הולכת לשים את הקציצות במקרר לשעה. ושימו לב שאני לא מכסה את זה, כי אני לא רוצה לקלקל את הצורה. עכשיו נוציא את הקציצות מהמקרר. ונתגן אותם במחוות פסים. הסיבה שאני משתמשת במחוות פסים זה כי אני אוהבת את הפסים של הצריבה על הקציצות. עכשיו, אני אישית לא משתמשת בספרי שמן, כי אני לא יודעת איזה סוג או טיב שמן יש בתוך המחל, וחוץ מזה זה מאוד לא אקולוגי. מה שאני כן עושה, אני פשוט לוקחת מברשת ומברישה את הפסים בשמן זית. צריך להשאיר רווח בין הקציצות, כי אנחנו נצטרך להפוך אותם. ועכשיו, אפילו שחיממנו את המחבת היטב, עכשיו אנחנו רוצים קצת יותר להוריד את החום כדי שזה לא יצטרף. לעוד כמה דקות אנחנו נהפוך אותם, ואז נבשל אותם עד שהם מוכנים בפנים. Be well, זה חיבוק של בריאות, be well.